לכולם. חזרתי היום לפני כמה שעות מלוס אנג'לס. פשוט לא נתפס בשכל איזה צמאון לדברי תורה יש במקום הזה. רק אתמול לבד ביום אחד עשיתי 7 הרצאות ביום, מ-10 בבוקר עד 1 בלילה, ב-7 מקומות שונים. רצוף, כל היום, כבר לא היה לי קול. ובשבת אותו דבר, כל השבת דברי תורה רצוף עד מאוחר בלילה, ערב שבת כל עד מאוחר בלילה, יום חמישי בלילה גם כן שיעור של 3 שעות בבברלי הילס, ימות משיח. השלחתי רעב בארץ, כתוב, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. ביום שני הבא וביום שני שאחריו אני לא אהיה כאן, אני נוסע לאמסטרדם ומשם לארץ. שבועיים חופש ממני יש לכם, אבל כשאני אחזור, אני אחזור בשיא הקריזה. אז איך אומרים? שלא תוסיפו לי לעצבים, כן? טוב, אנחנו מדברים היום על פרשת ראה. כידוע לכם, ספר דברים כל כולו 37 יום. זהו. משה רבנו נותן את נאום חייו ועוזב את העולם. אהרון כבר עזב את העולם, מרים עזבה את העולם, משה עוזב את העולם, יהושע תופס פיקוד. לפני שמשה עוזב את העולם הוא נותן נאום. הנאום הזה, לפי עניות דעתי, הוא צריך להיות הבסיס של כל הדרשנים של עם ישראל בכל הדורות, ובמיוחד היום. כל דרשן שמדבר לציבור, דתי, חילוני, חרדי, לא משנה, יהודי זה יהודי, לכל אחד יש יצר הרע. כל אחד צריך תמיד מוסר ולהשתפר, גם אם הוא בחור ישיבה. השטן אוחז בכל פינה, אין לאף אחד פטור מהיצר הרע. אמנם שמי שלא קשור לתורה אז היצר הרע הורג אותו, זה נכון, ומי שחזק בתורה אז היצר הרע לא יכול עליו. אבל מציאות של העולם היא כל האדם צריך סייעתא דשמיא להתגבר על היצר הרע. ומשה נותן כאן דרשה, שימו לב, היא דרשה תקיפה. אם משה היה נותן את הדרשה שלו בימינו, היו זורקים עליו אבנים פה, עייפי נפש. לא רק השמאלנים וכל אלה, אנשים עם זקנים, בלי להיכנס לשמות, היו צועקים לו, מפחיד, זה לא הדרך, אל תטיל למה על העם, צריכים לחזור בתשובה מאהבה, למה אתה מאיים בעונשים, למה אתה קורא להם בשמות, למה אתה מקלל, למה אתה כזה קיצוני. שוחטים אותו, היו שוחטים אותו. מי היום יש לו אומץ לדבר כאלה דברים אל העם? בן אדם נותן דרשה, אחת שנה יש לו כאב ראש מכל היפי נפש הצבועים האלה שקוראים לעצמם דתיים. בואו תשמעו כמה מהמילים של משה, בואו, אבל תשמעו טוב, כי אתם הולכים לקבל קצת שוק היום. אנחנו אומרים שלא תחנקו מהשניצלים. ראה אנוכי נותן לפניכם, תשמעו טוב. אם היום באים לאדם, אומרים לו, תשמע, יש רב גדול מאוד, מקובל, אדיר, בעל סגולות, אני יכול לסדר לך איתו פגישה, אבל הוא דורש 10,000 דולר. אבל מה, אתה נפגש איתו, כל הבעיות שלך נפתרות. אני מאמין שאלפים היו נרשמים בתור. כל מי שיכול להרשות לעצמו לשלם, אבל זה בטוח, הכל הבעיות הולכות, כן, זה בבא מיוחד, בבא בובה. הוא עושה ככה מהוקוס פוקוס והכל הלך. אז אנשים, מי לא רוצה היום שיפטרו לו הבעיות בין לילה? מוכנים לשלם על זה. משלמים לרופאים, לעורכי דין, אז ישלמו גם לבבא. ראיתי כבר שגדולי הדור באו לאמריקה, לכל מיני קהילות של עשירים פה, איך אנשים עמדו שעות בתור עם מכתבים ככה של את מי לברך, כל צ'ק 18 אלף דולר ומעלה, 18, 26, 52, 101 אלף דולר, לא כסף קטן, כבוד הרב, הנה 5 דולר, איך אומרים, בעמל,
הוציא את $5 האלה מהלנץ שלו, מהארוחת צהריים של אתמול, בקושי. הוא אומר, נוותר על החומוס. אולי נזכה להציל איזה יהודי בעולם הזה. אלה, ברוך השם, הביזנס מפמפם. חנויות, קולבו, בניינים, יכטות, אוניות, חברות. מה זה בשבילם? 18-20? העיקר שהבעיות ייפטרו. אבל אני, יש לי יצא הרבה יותר טובה. למה צריך לבזבז הרבה כסף וזמן? אם עכשיו אפשר לבחור בין השם לבין רב, מי יברך אותך באופן ישיר? הקדוש ברוך הוא, ככה יניח עליך את היד, מי שברך אבותינו אברהם יצחק, יעשה לך ברכה משל עצמו. או תלך לצדיק, והצדיק ייתן לך ברכה. למי היית הולך? כולם מסכימים שהיית הולך להשם? אל תהיו בטוחים, יש כאלה היו עדיין מעדיפים ללכת לקבר של איזה צדיק. ככה זה הראש המעוות, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? זה הראש שלהם, אין מה לעשות. אנשים, יש אנשים נעולים על דברים מסוימים, אין עם מי לדבר. בכל אופן, מה הנקודה? שמעו טוב מה קרה פה. התורה מתחילה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. מי מדבר? משה מדבר בשם השם, זה חלק מהתורה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם. זאת אומרת, איך שאתה מתחיל לשמור מצוות, מיד נופלת עליך ברכה. לא צריך צ'קים, לא צריך רשימות, לא צריך, השם יודע כל מה שאתה צריך. מיד הברכות מתחילות ליפול עליך. אתה לא צריך לבקש אפילו, זה חוק בטבע. יש חמצן, יהיה פיצוץ. אין חמצן, נחנקים. אין מים, מתייבשים. זה חוק בטבע. התחלת לשמור שבת, התחלת לאכול כשר, אתה מתחיל להניח תפילין, מיד נופלות עליך ברכות מן השמיים. איפה זה כתוב? את הברכה, אם תשמעו, אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והכללה, אם לא תשמעו. אם אדם רב יבוא לאחד, יגיד לו, למה אתה לא שומר שבת? תגיד לו, קשה לי, כבוד הרב, קשה לי. אומר, אני מטיל עליך כללה. מה? מתחיל הידיים שלו רועדות. מה? אני מטיל עליך כללה חמורה ביותר. חס וחלילה, כבוד הרב, אל תגיד ככה. מתחיל, יש כאלה גם מתחילו לצרוח, לפקוט. אבל זה שהשם מטיל עליהם כללה כל יום, זה לא מפריע להם. 1,000 פעמים כבר קיבלתי אימייל מאנשים, כבוד הרב, מישהו הטיל עליי כישוף. מה אני צריך לעשות כדי להינצל מהכישוף? תעזור לי, המצב נואש. ואני, אם היה לי אומץ, הייתי כותב להם אימייל חזרה, וזה שהשם מטיל עליך כללות כל יום, זה אתה אף פעם לא טלפנת אליי. לא שלחת לי אימייל, מה, כל יום נופלות עליי כללות מן השמיים. זה לא מפריע לו. שהשם אמר שמי שלא שומר מצוות הוא מקולל. אבל העיקר שהבאבא קילל אותו, וואו וואו וואו. יש איזה אחד, אתה מכיר אותו גבי. יש איזה אחד, ברוך השם החום, שתבח שמו, שעה אחת בצער, ממאה שלא בצער. ברוך השם, יש איזה אחד, היה נותן כסף לאיזה בבא. יום אחד הוא גילה שהבאבא הזה הוא לא כל כך באבא, אלא הוא בובה. אז הוא אמר שהוא כבר לא יכול להמשיך לתת לו. גילה את אמריקה. מה אמר הבאבא? אל תתעסק איתי. אני אטיל עליך כישוף, כללה, אתה לא תצא מזה. עכשיו הוא, התחלה הוא לא לקח אותו כל כך ברצינות. אבל פתאום הביזנס ירד, כבר לא מוכר כמו פעם, נכנס ללחץ. הייתי צריך לקחת אותו לבן דודה שלי, המקובל, הצדיק הגדול בירושלים, כדי שיגיד לו מה לעשות, כדי שיבין שאין לו מה לפחד מאותו אחד. אבל זה לא משנה, בכל אופן הבנתם את הנקודה מה קרה פה? הוא לא ישן בלילות מרוב לחץ, כי עכשיו ירדו המחירות, כי ההוא הטיל עליו כישוף.
אבל זה שאדם לא שומר מצוות והשם מטיל עליו כללות כל רגע ורגע, אני עוד לא זוכר שמישהו בא ובכה אל הרב, תראה איך מסתדרים עם הכללה של השם. עכשיו תשמעו טוב, מה עיקר הכללה לפי מה שכתוב כאן בפסוק? וסרתם מן הדרך, מה שנקרא אוף דה דרך, נוער בסיכון, כן? וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים. שומעים? אשר לא ידעתם. המציאו לך אלוהים חדש. בוא תעשה כך וכך, תראה איך אתה נהיה בריא תוך יומיים. בוא, יש איזה מגדת עתידות, היא עושה איזה משהו, עושה, אומרת כל מיני מילים, תשתה, פשוט, הלך הכל. בוא, יש איזה אחד עושה רייקי. בוא, יש איזה אחד, הטלפון שלו מצלצל באמצע השיעור. בוא, תבוא, העיקר תבוא. בוא נגיד ככה, שאם היית בא לפגישה עם אובמה, היית בודק טוב טוב את הטלפון שלו יצלצל באמצע. נכון? בסדר, נו. בכל זאת הוא הנשיא, נו מה. טוב, בקיצור, אז רואים שעיקר הזעם של הקדוש ברוך הוא זה שיהודים עובדים עבודה זרה. עכשיו ביני לבינכם, מה זה נוגע אלינו היום? מה, יש איזה ישראלי שעכשיו ילך להשתחוות לבודה? יש בודדים, אבל בתכלס, אפילו חילוני שלא מאמין בכלום, מה פתאום שילך להשתחוות לאלילים? גם בזה הוא לא מאמין. לא מאמין בהשם, לא מאמין גם באלילים. למה באלילים כן ובהשם לא? בדרך כלל זה לא נפוץ. אבל רואים מכאן שהתורה בעיקר מזהירה מעבודה זרה. הרב וולבה, שהיה המשגיח הגדול, אחד מגדולי הצדיקים בדור והחכמים, הוא כותב בספר שלו, הוא אומר, אנשים חושבים שעבודה זרה זה רק שמשתחווים לאלילים, או שעובדים איזה אל זר, או שעובדים כל מיני פסלים וחיות ועצים וכו', כמו שהיה מתואר פעם. אבל עבודה זרה זה, שימו לב טוב מה הוא אומר, עבודה זרה זה נתינת קרדיט, נתינת קרדיט לכל דבר שקיים עלי אדמות שכביכול יש לו כוח, שהוא לא השם. נתת קרדיט לכל מי שלא יהיה, אם זה מקשף, אם זה רב, אם זה חיות, אם זה סגולות, כל מה שאתה אומר, נתת קרדיט למשהו שהוא לא השם, נתת קרדיט למשהו שהוא לא השם, כבר נכשלת בעבודה זרה. יש אדם בוטח בכסף שלו, עבודה זרה. יש אדם מעריץ שחקני כדורגל, עבודה זרה. יש אדם מעריץ שחקני קולנוע, עבודה זרה. כל אדם יש לו איזה משהו שהוא עובד אותו. הוא הגולד שלו בחיים, הוא המוטו שלו בחיים, הוא כל הזמן, כל החיים שלו מסביב אותו אחד. יש אדם בוטח ברופא שלו. ויש אדם שבוטח ברב שלו. הוא נותן לרב שלו סגולה כאילו שהוא הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך שהוא מתפלל אפילו אליו. הציל אותי, הציל אותי מהמשבר. במקום להתפלל לקדוש ברוך הוא, הוא מתפלל לאדם בשר ודם. אז הקדוש ברוך הוא כותב כאן, סרתם מן הדרך, מה פירוש ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. ואחר כך הקדוש ברוך הוא יביא אותך אל הארץ, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. יש שני ערים, הר גריזים, הר עיבל. השומרונים שם הם נמצאים בהר גריזים. התורה אומרת, ונתת את הברכה, יעמדו שישה שבטים על הר גריזים ויעמדו שישה שבטים על הר עיבל, מהר עיבל יבואו הקללות, מהר גריזים יבואו הברכות. מי שיסתכל במפה, הר גריזים כולו ירוק, הר עיבל כולו מדבר יבש.
מאוד מעניין. אחר כך התורה ממשיכה. מה הדבר, אני הולך להכניס אתכם לארץ. אני הולך להכניס אתכם לארץ. ושבעה עמים שיש בארץ, שבעה עמים שיש בארץ, עם צבא כבד, קשתים, חרבות, כל מה שאתה רק רוצה, סוסים, מרכבות, ואתם, מה יש לכם? ילדים, תינוקות, מה יש לכם? שומעים? ואני נותן לכם את הארץ, אני מגרש משם את העמים של הגויים מפניכם. רק דבר אחד אני מבקש מכם. מהו? מי יודע? מה השם ביקש? הדבר הראשון שניכנס לארץ אנחנו חייבים לעשות. מהו? מה? להדוף את האויבים. לתאר את הארץ מכל העבודה זרה. שימו לב כמה העבודה זרה זה דבר חמור. קודם כל, לשבור את כל המצבות שלהם. כל מקום שהיה פסלים, כל מקום ששמו לך צלבים, כל הדברים האלה. תודה. כל מקום שיש את זה, מיד לשבור את זה ולחפור את האדמה. אם זה עמד על החול, תחפור את החול הזה, שלא יישאר מזה כלום בארץ, שלא יהיה לזה זכר. יש איזה אחד בארץ, איזה ימני אחד, לא יודע, בנצי קוראים לו, לא זוכר את השם שלו, בנצי. הבנצי הזה אמר לפני שבוע, צריכים לשרוף את כל הכנסיות. השמאלנים קפצו על זה כמוצא שלל רב, נתן להם תחמושת. אז יושב ראש לאבן, בנצי, לא יודע, אני לא מכיר בארץ כל כך, אבל אני יודע שקוראים לו בנצי. הבנצי הזה שוב זה אדם דתי, בנצי הזה שזה אדם דתי אמר צריכים לשרוף את כל הכנסיות. זה מה שהרמב״ם כתב. ישר רץ לו איזה שמאלני נאלח עם המיקרופון. אז מה אתה אומר? צריכים עכשיו בימינו ללכת לשרוף את הכנסיות? החזיר אותו לחיים את השמאלני הזה. מה היה לו מסכן? שמע איזה ימני אמר משהו שיביא לו כותרת, רץ מהר. מה אמרת? תחזור שנית. אז ההוא לא פחל, אמר לו כן, שחטו אותו. הוא אמר שהממשלה צריכה לעשות את זה, לא כל אחד ואחד. שחטו אותו, לא משנה מה נפקא מינה. עצם שאמר לשרוף את הכנסיות, אפילו הכנסייה התלוננה עליו. כנסייה בארץ התלוננה למשטרה עליו. פוחדים מהסתה. אבל שכחו דבר אחד, מה בנצי, מה הרמב״ם עם כל הכבוד להם? זה פסוקים מפורשים בתורה. מה אומר לו כתוב ברמב״ם? מה היה צריך להגיד לו? כתוב בתורה, מה? אני אומר מה שכתוב בתורה. עכשיו, מה ההבדל? אם אתה אומר לגויים רמב״ם, לא כולם יודעים מי זה רמב״ם. מה אכפת לי רמב״ם? אמר איזה רב שצריכים לשרוף את הכנסיות. מה זה אכפת לנו? אבל אם אתה אומר להם, כתוב בתורה שלכם, שזה, אתם קוראים לזה Old Testament, שצריך לפוצץ את כל העבודה זרה שלכם. אז מה הם יענו לך? אנחנו לא עובדי עבודה זרה, מה פתאום? אנחנו מאמינים באותו אל. מתחילים לדון עם זה אנשים. אבל מה הבעיה? שהם לקחו עוד אחד ואמרו שהוא הבן של האל, גם הוא אל, אליו מתפללים, עבודה זרה. כי הרי כתוב בעשרת הדיברות, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. טוב, בואו רגע נתקדם, אני רוצה להגיע לנקודה החשובה. וזה עשר דיברות על היהודים. אומר ככה, הבית תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, אשר אתם יורשים אותם, את אלוהיהם על הערים הרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן, וניתצתם את מצבותם ושיברתם את מצבותם, ואשריהם תשרפון באש. שמעתם? לשרוף את הפסלים שלהם באש. ופסילי אלוהים תגדרון, ואיבדתם את שמם מן המקום ההוא, שלא יישאר מהם זכר. זה די ברור מה צריך לעשות, כן?
מה כתוב אחר כך? לא תעשו כן להשם אלוקיכם. איך אפשר לעשות להשם אלוקיכם כזה דבר? אפשר לשבור אותו? אפשר לנתץ אותו? אפשר לשרוף אותו? מה זה לא תעשו כן להשם אלוקיכם? תשובה, מקדש, בית המקדש, אסור לקחת משם צ'יפ קטן אפילו, לא מהעץ, לא מהאבן, כל מה שעכשיו הוא מקום קדוש, אסור לקחת ממנו שום דבר. כסם אסור לקחת מהגדר. קל וחומר, דברים שנדבו, נתנו אותם תרומה לבית המקדש, מי שמשתמש בזה לדברים פרטיים הוא מועל בקודש. ויש מכאן עוד הלכה שלומדים מהפסוק הזה, שאסור למחוק את שם השם. מי שמוחק את שם השם, באיזה עבירה הוא נכשל? בעבירה הזאת, לא תעשו כן להשם אלוקיכם. בעשרת הדיברות כתוב לא תישא את השם, את שם השם אלוקיך לשווא. זאת אומרת, זרחה לבטלה ודברים כאלה. או שאדם סתם אומר אלוקים אבל עם ה'. סתם, בלי שום פסוק, בלי מי... זורק. זה החילונים הרבה עושים, בשירים ובכל מיני דברים, קוראים לכל מיני אנשים אלוק, עם ה'. זאת אומרת, הם נכשלים בזה הרבה, בזה, בעשרת הדיברות. כתוב, כי ינקה לא ינקה, השם לא ינקה. מי שעושה כזה דבר, השם לא ינקה לו את זה. אחרי כל זה, שומעים? אומר הקדוש ברוך הוא, וישבתם בארץ אשר השם אלוקיכם נותן לכם, והניח לכם מכל אויביכם מסביב, וישבתם בטח. אתה רוצה שיהיה לך ביטחון בארץ? עם כל הכבוד לצהל הנפלא שלנו, ביטחון לא יבוא מהם, ביטחון יבוא רק ממני. מתי יבוא ביטחון? שתתפטר מכל העובדי אלילים שחיים בתוכך. כל עוד אתה חי איתם בשלום, נותן להם מתנות, מנשק לאפיפיור את היד, מביא אותו שיעמוד אצלי בכותל, בבית המקדש, נותן את קבר דוד המלך עבדי לכנסייה הארורה הזאת, ששם יש שם כנסייה בקבר של דוד המלך, ו... נותן להם אדמות בארץ הקודש, ועוד משלם להם אז שכר דירה. הכנסת, היא נמצאת על האדמה של הכנסייה. הכנסת חכרו את האדמה מהכנסייה למאה שנה. שמעתם בחיים שלכם כזה דבר או לא? הכנסת של עם ישראל, הממשלה, משלמים שכר דירה לג'ון הקתולי ולפרננדו. יוחנן השלישי הקדוש. אמרתי קדוש בלשון סגי נאור. הם קוראים לו הקדוש. מה זה סנט? סנט ג'וסף, סנט ג'ון, סנט, סנט. סנט זה קדוש. סנט. לא, זה סנט. סנט, סנט. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, והיה המקום אשר יבחר השם אלוקיכם בו לשכן שמו שם. על איזה מקום הוא מדבר? בית המקדש. שמה תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם, עולותיכם וזבחיכם, עשרותיכם ותרומת ידכם, וכל מבחר נדרכם אשר תדרו להשם. למה הוא לא אומר איפה יהיה בית המקדש? מה המקום אשר השם יבחר? תגיד איפה? הרי כבר היה ברור שזה הר המוריה, מתקופת אברהם אבינו, מיעקב אבינו, חלם שם את החלום, זה שער השמיים, זה פסוק מפורש בתורה, יעקב כבר ידע שזה שער השמיים, אז ודאי שהילדים שלו ידעו, אז משה ידע, אז כולם ידעו, אז מה אתה אומר במקום אשר יבחר השם? פלא, לא? למה אתה לא אומר איפה? שומעים? אז באמת שלא תחשוב שאני לא רואה אותך. אז אתם שומעים, אז הקדוש ברוך הוא הרי פיקח גדול. אם היה כותב בתורה איפה יהיה בית המקדש לפני שעם ישראל נכנס לכבוש את הארץ במלחמה של 7 שנים, מה היו עושים הגויים?
מורידים את ההר, מגלחים את ההר, מביאים 10,000 אחמדים ומוסטפות ומורידים את ההר. יאללה, מה, ניתן ליהודים לעשות פה בית מקדש? היו מורידים, הכנענים, היבוסי, הפריזי, כל אחד היה תורם, כל אחד היה תורם, כמו ש... איך אומרים להם? אליד, גרמניה, צרפת, ארצות הברית, כל אחד היה תורם חיילים, יוניצ'ף. היו כולם באים, תשמע, הם באים נגד כולנו, אנחנו 7 עמים יושבים פה, חייבים להתאחד, הם אויב רציני, הם בדרך חיסלו כמה עמים כבר. מה היו עושים? או מורידים את ההר, קחו את ההר, אין הר. לא תוכלו לבנות, כתוב בהר, זה צריך להיות בהר, אין הר. היו מורידים את ההר. דבר שני, היו שמים לך 10,000 חיילים שם, עם קשתים וזה, מה היית עושה? אז הקדוש ברוך הוא הפתיע אותם, לא אמר להם איפה. קודם כל נתפטר ממכם ונעיף אתכם מהארץ. אחר כך ננקה את כל הזוהמה והתועבה שלכם מן הארץ. אחר כך נשב לבטח בארצנו. אף אחד לא יטריד אותנו, כי אין יותר עבודה זרה בתוך הארץ. אין בתי בושת, לא מוכרים חזירים, לא מוכרים ארנבות, אין כל בניין מכון ליווי, אין 800,000 גויים מזרע עמלק שאוכלים אותנו מבפנים, אין עוד 1.5 מיליון מזרע ישמעאל שכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו. ניקינו ותיארנו את הארץ מכל הזוהמה, והשמאלנים הלכו בעקבותיהם, ואז יהיה לך ותשקוט הארץ 40 שנה. אבל בינתיים יש עבודה זרה, יש כנסיות, יש את הצ'רקסים, ויש את אלה, ויש את אלה, ואין לך רגע שאין בארץ דבר שמכעיס את השם. אין דבר, אין רגע אחד, ולכן אין ביטחון בארץ. אין ביטחון בארץ בגלל שיש מציאות בעולם. השם גילה לך את דעתו, השם גילה לך מה מרגיז אותו, מה גורם שיהיו אסונות. עבודה זרה סגולה לחורבן. טוב, פתאום התורה קופצת לעניין חדש. מה? ואכלת בשר כברכת השם אלוקיך. יש איזה אחד עשה עכשיו סרט בארץ, אסור לאכול בשר, אף רבנים לא אכלו בשר, לא יודע מאיזה כוכב הוא נחת. בית המקדש לא הפסיקו לאכול דקה בשר, כהנים סטייק אחרי סטייק, כל היום שישליק, קבב, מה שאתה רק רוצה, כל היום על המנגל, על המזבח, הכהנים כל היום, היה להם רופא אישי, מרוב שהיו צריכים לאכול בשר, זה לא כך בריא, יותר מדי בשר, כן? כל החגים מצווה לאכול בשר, שבת מצווה לאכול בשר. חז"ל אומרים אין שמחה אלא בשר ויין, והוא הלך עשה סרט וטמטם חצי מהעם. כבר קיבלתי אולי 100 אימיילים, זה נכון שאסור לאכול בשר? בכלל יש התקפה חזקה מאוד על הבשר בשנים האלה, אם שמתם לב. פסלו את כל השוחטים, הוציאו להם שם רע, כולם מאכילים טרפות. עכשיו זה בא עם הסרט המטופש הזה שלו, אסור לאכול בשר. בקיצור, יש התקפה מסיבית על הבשר. אבל כאן כתוב מפורש, ואכלת בשר כברכת השם אלוקיך. אתם רואים את המשפט הזה? ואכלת בשר כברכת השם אלוקיך, אשר נתן לך בכל שעריך, התמה והטהור יאכלנו כצבי וכאייל. רק אדם לא תאכלו, על הארץ תשפכנו כמים. אם אתה שוחט עוף, אדם שנופל על הרצפה, אתה צריך לחסות אותו באפר. יש על זה ברכה לחוד, זה מצווה לחוד מן התורה. שחיטה זה מצווה, כיסוי האפר זה עוד מצווה. אם אתה שוחט פרה, אין כיסוי אפר. גם אם תביא את הר תבור לא מספיק בשביל כמות הדם שיוצא מפרה. ראיתם פעם כמה דם נשפך ששוחטים את הצוואר של פרה? כאילו ששפכו עליך אמבט. זה כמו שהיינו בחיל האוויר, כל מי שקיבל קידום עשו לו זבור. זבור. אבל לא סתם.
היו ממלאים פייל דלי כזה, פיילה, בגבינות לבנות, ביצים, שמן. לא רוצה להגיד לכם עוד מה היו שמים בפנים. אתם עדיין אוכלים פה שניצלים. ומי שהיה מקבל קידום, כולל טייסים, איך שהיה בעמדה שהוא לבד, באים, מקיפים אותו, ואין לו ברירה, הוא לא יכול להתנגד. שופכים עליו את כל הזוהמה. התרבות הנאורה של עם ישראל. כאילו, מה אתה זבל? שלא תתגאה. מה, מי המציא את המנהג הזה? צריכים להבין. אולי זה דברים ברומו של עולם. מי יודע? אולי היה לו איזה קבלה מחזל. שומעים, בקיצור, אז כתוב כאן ככה. שבע פעמים כתוב בתורה, שבע פעמים לא לאכול את הדם. ששוחטים, מיד שמים מלח. המלח מפריש מיד את כל הנוזלים, את השתן ואת הדם. הוא מוציא את זה מהבשר. אחר כך שוטפים, ואז הבשר נקי וטרי וכו'. טוב, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם עכשיו אדם מביא לך כוס מדם, דם של פרה, אומר לך תשתה. הנה, שתה. לא רע. אתה שותה או לא? דם צהוב. אתה שותה או לא? לא. מי ישתה כוס של דם של פרה? אז למה התורה צריכה להזהיר אותי מדבר שאני נגעל ממנו גועל נפש? גם אם תשלם לי אני לא אעשה את זה. הגויים עושים את זה. אבל למה התורה צריכה להזהיר אותי? מה? הגויים שותים דם מכוס? כי הדם הוא הנפש. אבל אני שואל שאלה. כתוב בתורה לא לאכול חול? לא. כתוב בתורה לא לאכול בשר בני אדם? לא להיות קניבל? לא כתוב. למה? כי אדם נורמלי אוכל בשר של בני אדם? התורה לא צריכה להזהיר על כל דבר. תיזהר לא לקפוץ מבניין האמפייר סטייט בילדינג. מה אתה כותב כזה דבר בתורה? מה? אם הוא לא מבין את זה בעצמו, שישים אותו בבית משוגעים. נכון או לא? לא בנו אותו אז. על מגדל בבל שמעת? מגדל בבל הוא היה יותר גבוה מהאמפייר סטייט בילדינג. למה התורה צריכה להגיד לי שבע פעמים? מילא פעם אחת הבנתי, שבע פעמים. ידוע שככל שהתורה חוזרת יותר ויותר פעמים על אותו עניין, זה מראה על חשיבות העניין. מה הדבר שהתורה הזכירה הכי הרבה מבחינת המצוות והעבירות? מה? שבת. שבת. 12 פעמים איסור לא לחלל שבת, לשמור את השבת, 12 פעמים. בענייני הגרים, גרי צדק שהתגיירו, הם מוזכרים בתורה 36 פעמים בכל מיני וריאציות שונות, לא לגנוב מהם, לא לצייר אותם, לעזור להם, לאהוב אותם, יש כל מיני פסוקים עליהם, אבל זה לא ממש מצוות רציניות. תאהב את הגר, אל תגנוב ממנו, הכל בסופו של דבר נכנס לאותו עניין. אל תעשה טריקים לגר, זהו. יש דבר שמוזכר אפילו יותר מהגרים. הוא מוזכר 50 פעמים בתורה. מה הוא? לא מצווה. זה בעצם כן מצווה. צריכים לזכור את זה כל רגע ורגע. יפה מאוד. יציאת מצרים. 50 פעם. 50 פעם, זה מעניין. זה ה-50 יום שלקח מיציאת מצרים עד מתן תורה. 50 פעם זה מוזכר בתורה. זכר ליציאת מצרים, זכר אני השם אלוקיכם שהוצאתי אתכם ארץ מצרים, 50 פעמים. אם דבר שהתורה יודעת שאדם מתעב, מזהירה אותו כל כך הרבה פעמים, אל תאכל את הדם, כי הדם הוא הנפש, אתה תהפך לבעל חיים, אתה תהיה רוצח, אתה תהיה תוקפני, אתה תתקיף, אתה כבר לא יהיה לך רחמים יותר, תזהר לא לאכול דברים לא כשרים, הם מלאים, הם ספוגים בדם, שזה הנפש של הבהמות והחיות. ישראלים אוכלים סוסים, קרוקודיל אוכלים, תנינים. בצ'ילה, פעם איזה אחד אומר לי, הייתי בצ'ילה, אין דבר שלא אכלתי, אומר לי. מה שאתה רוצה, שם אתה משיג. לא יודע.
אכל בשר כזה ובשר סוס ובזר. אז אני אמרתי לו, אכלת בשר סוס? אומר, כן. מה ההבדל בין סוס לפרה? טעם, לא, אין הבדל גדול. אתם ראיתם בסין איך הם הולכים עם אופניים, עם חבית, עם מכסה, בא איזה אחד עם כוס, פותחים את החבית, הוא לוקח כף, ג'וקים, נמלים ותולעים, ממלא לו את הכוס, הוא משלם לו, כוס ככה, רואים את הקרניים של הג'וק, ככה, בזמן שהם חיים, כולם חיים. והוא פותח את הלוע שלו, על איתן עינה מהתולעים האלה, שופך אותה ואתה רואה את החתיכות מהם, איך הם נחתכים לו על השפתיים, ואוכל את הג'וקים ככה חיים, אתה שואל את עצמך איך בני אדם מסוגלים לעשות כזה דבר? אתה רואה שהם עושים את זה. גם בנקוק. גם בנקוק, אותו דבר. כל המקומות האלה של המזרח הרחוק. עכשיו שחזרתי מלוס אנג'לס בטיסה, היו שם קבוצה גדולה מאוד של סינים. הסינים האלו, אין להם אלוה. השתלטו על המטוס, צועקים, יא ווא ווא ווא. שש שעות, איזה קרקורים באוזניים. עכשיו, לא רק זה, גרם של דרך ארץ לא היה להם, גרם. האישה שהייתה צריכה לשבת בין שני אנשים, היא רצתה לשבת ליד החברה שלה בשורה לפני. אז היא אומרת לאחד שיושב שם, לאיזה אמריקאי, עושה לו עם האצבע. ככה, זוז, איך אומרים? זוז, יא כלב. יושב לו ככה עם האצבע, האמריקאי הזה היה קריזיונר. אומר לה, נו! צועק לה, נו! הייתם צריכים לראות על החזה הזה. אני לא מבינה מה זה נו. בקיצור, אני ברוב גאוניותי, עוד ראיתי אחת מהם, היא לא יכולה להרים את המזוודה, אתם יודעים, הם רזים כמו שלד הם. אז אני מרים לה את המזוודה, שם לה אותו ככה במטוס למעלה, היא אפילו לא הסתובבה להגיד לי תודה. הסתובבה, לא יאומן איזה עם זה, לא יאומן, אנשים בלי נשמה, לא יאומן כי יסופר, לא אמרה תודה אפילו, לא הסתכלה, לא עשה עם הראש, כלום, כאילו אתה לא קיים בכלל, מדהים, איזה, נקבלתי שוק, אני אומר לכם. עכשיו היה ערבי, היה אומר שוקרן, היה אמריקאי, אומר תנקס אלאט, כלום. יש להם תרבות אחר, מבינים את הדברים? לא מה שישים לי, לא מה שישים לי, שישים לי זה תודה. אתה מוציא לתתיק, שם במקום. הם באמת לא חושב פה בני אדם רגיל. הם אוהבים רק את העם שלהם, זה ידוע, הם אגריסטים. פעם היה אצלי איזה צנחן אחד, היה אצלי בשבת, ביקר פה עם קבוצה של חברים, סיפר לי שהוא היה בתאילנד, בבנקוק. וזה אחד רב עם איזה תאילנדי, הוא נתן כמה שריקות, באו 50 תאילנדים עם מקלות, אומר, הרגו את הבן אדם הזה במכות, לא עזבו אותו עד שהוא לא מת. אומר לי, פעם ראשונה בחיים שלי הבנתי מה זה בן אדם בלי נשמה. אין, לא קיים אצלם רחמים, הבן אדם כולו מרוסק, כולו דם, כל הראש שלו פתוח, המוח שלו בחוץ, הם ממשיכים להרביץ. על איזה מריבה טיפשית בבר, לא תגיד עכשיו גנב להם מיליונים או משהו, סתם על איזה ויכוח מטופש. הבנתם? טוב, נתקדם הלאה. וואו, איי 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 איי, זה בגלל האוכל שהם אוכלים? ודאי, בוודאי ובוודאי. יש, ראיתי בפוסקים דבר מאוד מעניין, הרי הגויים מותר להם לאכול שרצים ושקצים, כל מה שהם רוצים, אף על פי כן זה מטמטם אותם. מותר להאכיל אותם מזה? אם להם מותר, אז מותר להאכיל אותם מזה. מותר לתת להם תולעים שיוכלו, אבל זה מטמטם אותם. זאת אומרת, יש מציאות בעולם שאדם אוכל תולעים, זה מטמטם אותו, אפילו אם מותר לו. זה דרך אגב מחלוקת בין החכמים. הרי בתורה כתוב, יש תולעים שהם מיקרוסקופיים, אי אפשר לראות אותם. פעם לא היה מיקרוסקופ, אז בן אדם עכשיו בודק, אין כלום. אוכל. על פית המילימטר התולעת, כלום, לא רואים אותה, היא רק עוד שבוע תגדל. התולעים האלה אין בהם איסור,
מהתורה. רק תולעים שאפשר לראות בעין בלתי מזוינת. אבל יש מחלוקת בין החכמים אם זה עדיין מטמטם את האדם או לא. למשל, אם אתה יודע שיש דברים שתמיד יש בהם תולעים, כגון חסה, ברוקולי, כל מיני ירק מסוימים, כן? אפילו שעכשיו בדקת, שתפת, ואתה לא רואה כלום, מהתורה לכאורה מותר לאכול, אבל ייתכן מאוד שיש שם כאלה מיקרוסקופים שמתחבים בתוך העלים, אין דרך למצוא אותם. זה מאוד שכיח בתאנים. תאנים, במיוחד המיובשות. שם יש תמיד ג'וקים קטנים וכאלו שביצים, ביצים של התולעים. כאלה נקודות כאלה. גם בגרעינים שחורים יש את זה הרבה. פתאום נופל לך איזה אחד טעם של רעל. זה התולעים, איזה טעם נוראי יש להם. ולזה אני מתפלא איך הם אוכלים אותם. הטעם שלהם נורא גם. לפעמים זה נופל לך בתוך הזה, אתה מיד יורק, אתה לא יכול לבלוע את זה, כן? טוב, נתקדם הלאה. אז תראו, אם התורה הזהירה בדבר שאדם נגעל ממנו, תארו לכם בדברים שאדם מתאווה אליהם, כמה חמור לא לאכול את הדברים האלה. אז עכשיו יש פה משפט שהוא משפט מפתח בתורה. משפט מפתח, מה הפירוש? אם אתם תשמרו את תזכרו טוב טוב את המשפט הזה, זה יעזור לכם הרבה בחיים. כתוב, שמור ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווקה. למען יטב לך ולבניך אחריך עד עולם. כי תעשה הטוב והישר בעיני השם אלוקיך. בואו נתרגם את המשפט הזה רגע. יש אנשים אומרים, כבוד הרב, אני דתי בדרך שלי. מי שאומר אני דתי בדרך שלי, יותר גרוע מחילוני שאומר אני לא דתי. לא, שלא יהיה הבנות. מי שמחליט איך הדת תיראה, כמו שהוא מחליט, ולא כמו שהשם, הוא חצוף שאין דוגמתו. גם מי שלא אכפת לו מהדת ולא שומר מה השם אמר, הוא גם כן חצוף וכפוי טובה. אבל מי יותר גרוע? אחד שעצלן לא רוצה לעשות, אומר, אני לא בא לי להיות דתי, עזוב אותי, לא רוצה לשמור, קשה לי. לא אומר, זה לא אמת. אומר, קשה לי. קשה לי, כבוד הרב, אם אני עכשיו אשמור שבת, קשה לי עם הסיגריות, קשה לי עם האוטו, קשה לי, קשה לי, קשה לי. שומעים מה אני אומר או לא? ואחד אומר, אני בטח שאני דתי. אני דתי בדרך שאני מבין. אבל בתורה כתוב ככה, זה בסדר, זה בסדר. אתמול שהייתי בלוס אנג'לס, בשעה 4 היה לי הרצאה אצל ישראלים. היו שם הרבה ישראלים. אז הייתה שם איזה אחת, 1.90 מטר גובה. היא באה אליי אחרי הדרשה, אמרתי לה, כן, מה אפשר לעזור לך? אז היא אמרה, אני צריכה ברכה. אמרתי לה, טוב, נתתי לה את הברכות הרגילות. ואז הוספתי, ותזכי לחזור בתשובה שלמה, אמיתית, ולהיות צדקת. הוא אומר לך, לא, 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 חס וחלילה, היא אמרה. טוב לי איך שאני, אני דתייה בדרך שלי. אז אמרתי לה את המשפט של ג'ינג'י, דתי לפי דעתי, אה? דתי לפי דעתי. מי שדתי לפי דעתי, אם הוא עושה לו רב, איך קוראים לרב? הרב מנוח. מנוח. אומר לו מה שנוח. שומעים? בקיצור, ככה אנשים חושבים. אני אהיה בדרך שלי, מה שנוח לי. הם לא מבינים איזה מחיר הם ישלמו בסוף, כן? לצערנו הרב. טוב, אין מה לעשות. אבל תשמעו את המשפט הזה, פליז, תבינו מה כתוב כאן. כתוב כאן, אם תשמע בקולי, ותשמור את המצוות שלי, אני אטיב לך ולבניך אחריך עד עולם, לנצח. כבוד הרב, איפה כתוב שיש עולם הבא? איפה כתוב שהנשמה חיה לנצח? זה הרבנים המציאו. פסוק מפורש, מה אתה מבלבל את המוח? זה מופיע כמה פעמים בתורה, לפחות 3 אני זוכר. להטיב לך ולבניך עד עולם. למה? כי תעשה הטוב והישר בעיני השם, לא בעיני ביבי. בעיני השם.
הבנתם? יש הרבה אנשים, הם רוצים למצוא חן בעיני מישהו. רוצים למצוא חן בעיני מישהו. אז מיד מתחיל כל החנפנות, מה שנקרא באמריקה kissing up, מתחנף, מחמאות של שקר, בו כבודו, תשב, איזה צדיק. הצדיק הדגול, הוא ואשתו הצדקת קריסטין, בענוגה והחסודה, מזרע דוד המלך, וממציאים כל מיני דברים. תמיד עזרה לישיבה. לא יאומן פשוט איך מסלפים את הדת היום בצורה נוראית, אנשים דרשנים. זה לא נכון השיטה לדבר עם אנשים על פחד. תתבייש, אסור לפחד מהשם, השם הוא אבא אוהב ורחמן. מה אתם אומרים? אם אני אראה לכם עכשיו לפחות 100 פסוקים בתורה שכתוב שחייבים לפחד מהשם כל רגע בחיים, ויראת מהשם אלוקיך לאהבה וליראה את השם, למען תראו את השם, תיראו, תיראו, תראו ויראת, יראתם. זה מופיע באינסוף פסוקים. כל זה מה זה? זה בבלט? מה זה? סתם דיבורים, ביאליק, כן לציפור, השפן קיבל נזלת, צ'יפופו, קופיקו. מה זה? אפשר לעקר מילה מהתורה? יש לך רשות לעקר את התורה? מה, אתה רפורמי? הרבי שלי הבטיח. הרבי שלך יכול להבטיח נגד מה שכתוב מפורש בתורה? מה אתה עכשיו מבלבל לנו את המוח? בראשית, זה אותיות ירא בושת. הראשונה בתור. גם יראה וגם בושה, אתה צודק. אבל חכו, תשמעו טוב, אני אקרא לכם, אני אקרא לכם. אני אקרא לכם בדיוק. כתוב כאן ככה: כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום, ונתן אליך אות או מופת, ובא האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור, נלכה אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם ונעובדם, נעבוד אותם הכוונה. לא תשמע אל דברי הנביא ההוא או חולם החלום ההוא, כי מנסה השם אתכם לדעת האישכם אוהבים את השם אלוקיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. אחרי השם אלוקיכם תלכו ואותו תיראו. תיראו, מה זה יראה? מצוותיו תשמורו ובקולו תשמעו ואותו תעבודו ובו תדבקון. אנחנו נסיים עם הנושא הזה, זה ייקח כמה דקות, אבל תקשיבו טוב טוב טוב, זה דברים ש נוקבים את ההר. תשמעו טוב מה אני אומר, מה אני קורא לכם פה, שתבינו מי זה הקדוש ברוך הוא, שלא יהיה הבנות. ואל תיתנו למבלבלים למיניהם לבלבל אתכם. תשמעו טוב מה כתוב. הקדוש ברוך הוא אומר, אחרי שאמר, אם אתה תשמע בקולי ותעשה את הישר בעיניי, אני אטיב לך ולבניך עד עולם. מיד הוא עובר עכשיו לבבות ולכל מיני רבני סרק, נוכלים, שקרנים, רודפי ממון, שטרלטנים וסתם כאלה שאומנם הם לא רשעים, אבל יש להם אידיאולוגיה מעוותת שבאה מאיזה קאט שהצטרפה לעם ישראל או שיצאה מעם ישראל. שומעים? שמעו טוב. השם אומר לך, אם יבוא בן אדם מקרבך, מה זה מקרבך? יהודי. יהודי. נביא. הוא טוען שהוא נביא. אני אתמול קיבלתי אימייל, כבוד הרב, אנחנו צריכים להיפגש בהקדם האפשרי, יש לי את כל הסיבות שבעולם להאמין שאני המשיח. אני רוצה להיפגש איתך ולהוכיח לך, ואתה תבשר את הבשורה לעם ישראל, אני עומד לעלות ממיאמי לארץ ולגאול את העם. אמרתי לו, אני בלוס אנג'לס כרגע. אנחנו יודעים איזה אילי אורון אבי גם כן, אם אתה צריך להגיד.
שומעים? לא יודע, לא יודע מי זה. כי יקום בקרבך נביא, שומעים? או חולם חלום, חסר מדומיינים? תגידו לי אתם, חסר מדומיינים? גם ילדים הם מדומיינים. למשל, יש נערים, הם שכנעו את עצמם שלהורים שלהם יש כסף והם לא מגלים להם. אז היה לי איזה משפחה אחת, אבא ואמא ובן. הבן ככה נגיד בן 20-21, והוא לא עובד כבר שנה, סתם רובץ בבית ואוכל על חשבון אביו ואמו. אז האבא שלו מסכן, אתם יודעים, האבא לא מרגיש בנוח שיש מצב כזה, שהבן סתם מתבזבז בבית. אז התקשר אליי להכין אותי שהוא מביא אותו לשיעור שלי מחר בלילה. טוב, הסביר לי את המצב איתו וכו'. שהם באו, אז אני אמרתי לילד, אני לא מבין, אתה גר אצל ההורים שלך, אתה צריך להגיד תודה רבה שאתה גר בחינם, אוכל בחינם. מה בדיוק הם עוד חייבים לך? עברת את גיל 20. אתה צריך כבר היית לגור בעצמך עכשיו, ואבא שלך יכול היה להגיד לך, אתה לא יכול לגור פה, ונגמר הסיפור, מה? עושים לך הרבה טובות, למה אתה לא מעריך? דווקא ילד טוב, ילד טוב, צדיק, הכל 100% איתו. רק מה? פתאום הילד שלף פצצת אטום. אומר לי, בגלל שאבא שלי לא רוצה לעזור לי. עברתי לו, מה זאת אומרת? אומר לי, אני רוצה לקנות כך וכך, סחורה, ואני רוצה שאבא שלי יקנה את הסחורה, ואני אמכור אותה, וזה, ובגלל זה הוא לא הולך לעבוד. אז אבא שלו אומר, מאיזה כסף אני אקנה את הסחורה? סחורה יקרה. אומר לו, אתה מיליונר, אל תשקר. אבא, המסכן הזה הסתכל עליי, אומר לי, אתה רואה את זה מדומיינו? אני בקושי משלם את החשבונות, נלחם כל חודש לשלם בשיניים. לפעמים אני גם מאחר. איזה מיליונר? קצת כסף השארתי לחתונה שלו ושל אחותו, קצת, זהו. רק לחתונה יש לי בקושי, רק מה שצריך לשים, זהו, כל מה שחסכתי. אפילו בית אין לי, אומר לי אבא, אני משלם שכר דירה. אז הבן אומר, לא נכון, אתה משקר, יש לך הרבה כסף, יש לך מיליונים. תחיל לפקוט. מרוב שהוא שכנע את עצמו שאבא שלו מיליונר, שימו לב איך זה השפיע לו על כל החיים. הוא לא רוצה ללכת לעבוד, כי מה, יש לך את הכסף ואתה לא רוצה לעזור לי? אני מצידי אתאבד לך פה בסלון. שומעים? אתה יודע כמה מדומיינים כאלה יש? אבא, אני עובד בקיץ עוזר חשמלאי לחודש, אני רוצה ללמוד את העבודה ותפתח לי עסק? כן, בני. כמה צריך? $1,000,000. תבוא עוד 30 שנה שאני אחסוך את הכסף. מדומיינים. אבל תראו, פה הוא מדבר על סוג אחר שמדומיינים. אומר, או חולם חלום, יקום בקרבך נביא או חולם חלום ונתן אליך אות או מופת. אומר, רבותיי, אתם תראו בעוד שבוע הירח יתכסה בדם, ירד גשם בצבע ורוד, ומיד אחרי זה תיפול פצצת אטום. נותן נבואה. אז אנחנו, האם נדע שהנביא הזה הוא נביא אמת או נביא שקר? איך נדע? אם זה יתקיים, אם הוא לא סותר את דבר השם. צריכים, הרמב״ם כותב, לחכות עד ליום הנבואה ולראות שזה באמת מתקיים. אם זה נבואה טובה, חייב להתקיים. אם זה לא מתקיים, מוציאים אותו להורג, כי הוא נביא שקר. אם הוא נתן נבואה רעה והיא לא התקיימה, אי אפשר להוציא אותו להורג. אולי עשו תשובה. אולי עוד 5,000 יהודים החודש חזרו בתשובה, זה ביטל את הגזרה. מכל עם ישראל, כל ישראל ערבים זה לזה. אז אי אפשר לנקוט נגדו צעדים, אבל תראו מה התורה אומרת. ובא האות והמופת אשר דיבר, מה שהוא אמר קרה. אמר לך, אתה רואה את העץ הזה? עוד שעה הוא יעוף באוויר. העץ יצא, עף באוויר. מיד כולם, משתחווים לו. כן, אדוני. תתחילו לרשום צ'קים, מה כן, אדוני? שומעים? אומר, ובא האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור.
מה הוא בא להגיד? שימו לב, שימו לב. נלכה אחרי אלוהים אחרים. בוא, יש איזה מערישי, עושה לך איצ'יקדנה, איצ'יקדנה. ישר הסרטן יוצא לך. תוך שעה אתה חדש. לא צריך כימו, רופאים, שום דבר. שלוש פעמים איצ'יקדנה, עוד ארבע פעמים ככה, שם לך קצת אמבה, ואתה בריא. והלכת עכשיו למערישי הזה, ובאמת זה עזר. הכוחות התאומה עשה איזה משהו, אתה מרגיש יותר טוב. תשמעו טוב. נלכה אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם, ונעובדם, נעבוד אותם, משתלם. במקום האלי לא נה, במקום. לא כמו השם נותן לך 30 שנה לחכות עד שנותן לך עולם הבא. במקום העבודה זרה עושה ניסים. היה כוחות כישוף חזקים מאוד בעולם, לא לשכוח. בגמרא כתוב שהמקשפים הערבים, הישמעאלים, היו יודעים להקפיא בן אדם. הקפיאו רב גדול במקווה, לא יכל לצאת מהמים. הקפיאו אותו על ידי כוחות הכישוף. והחכמים היו יודעים גם כן כוחות הכישוף, אז הקפיאו את הערבי. אבל איפה הקפיאו אותו? בדלת. שכל מי שהיה פותח את הדלת מכניס לו נגיחה לפנים. שומעים? אתם זוכרים על איפה יש יותר חכמים? באסלאם או ביהדות? והוא אומר לו, מה, אנחנו 1.5 מיליארד מוסלמים, בטוח יש אצלנו יותר. אומר לו, איזה יש אצלכם? אצלנו יש עולם ומלואו של חכמים. אומר לו, בוא, אתה יודע מה, כל חכם שאתה תגיד, אתה תמשוך לי שערה בזקן. כל חכם שאני אגיד, אני תולש לך שערה בזקן. הערבי אומר, בסדר. אז הערבי התחיל. אבדאללה, הוריד לו אחד. מוחמד, שתיים. סעיד, אלי, אבו אלי, מוסטפה, נו, שש. שבע שערות, הוציא לו גמר עניין. ונתנו, אומר, וואללה, לא זוכר עוד. אומר לו, היהודי טוב, עכשיו תורי. תפס לו את כל הזקן, שתי ידיים ככה, בום! אומר לו, זה רק רבי עקיבא ו24,000 התלמידים. עוד לפני שמתחילים. גמר לו את הכל. טוב, בואו נסיים רק פה, רק שנגמור את הסוגיה פה. אומר ככה, תשמעו טוב, לא תשמע אל דברי הנביא ההוא. אם הוא עושה לך כשפים, הוקוס פוקוס, אני אחליף את השור הזה לכלב. כל מיני מה שאתה רק לא יכול לחלום. אני אחתוך בן אדם לשתיים ויחבר אותו. כל הקסמים שבעולם. לא תשמע אל דברי הנביא ההוא או אל חולם החלום ההוא, כי מנסה השם אלוקיכם אתכם. מי נותן לו עכשיו להצליח עם ההוקוס פוקוס שלו? אני. למה? נראות אם אתם טיפלו בפח או לא, שאתם בוטחים במה שאמרתי, לא תעשו. לדעת האישכם אוהבים את השם אלוקיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. שומעים? תלך אחרי השם, אותו תיראו, אוקיי, בסדר. מה עכשיו עושים עם הנביא הזה? שמעו טוב. והנביא ההוא, או חולם החלום ההוא, יומת. כי דיבר שרה על השם אלוקיכם המוציא אתכם מארץ מצרים. תמיד הקדוש ברוך הוא מכניס לנו את המוציא אתכם מארץ מצרים, לגרום לנו להבין כמה אנחנו חייבים לו. שומעים? לכן כל הזמן זה נכנס. והפודך מבית עבדים, עוד פעם, איך אומרים? מכניס את המחד ודוקר. תתבייש לך, כפוי טובה. הוצאתי אתכם מבית עבדים, אתה הולך אחרי נביא עלי בבא? עכשיו באה הפצצה של הפרשה, הפצצה, תתכוננו, תחזיקו חזק בכיסאות. כי יסיתך אחיך, אח שלך אומר, בוא הנה אחי, בוא אני אקח אותך לכנסייה, יש פה המיסיונרים, הם נותנים כסף, עושים הטבלה לנצרות בטבריה, יש, אתה יודע, זה מאוד מעניין מה שהולך שם, כדאי לך לבוא איתי. כי יסיתך אחיך בין אמך או בנך או בתך, בת שלך, בן שלך, אח שלך,
או אשת חיקך, אשתך, או ריחה, חבר שלך, שכן, חבר, אשר כנפשך בסתר, לאמור, נלכה ונעובדה אלוהים אחרים אשר לא ידעתם אתה ואבותיך. בו יש איזה אליל, אתה הולך לשם, אתה נושם יד. תביא את הילד החולה שלך ובוא איתי. מאלוהי העמים אשר סביבותיכם, הקרובים אליך או הרחוקים ממך. הוא לוקח אותך לעבודת אלילים של הגויים. שומעים? מקצה הארץ ועד קצה הארץ, בכל כדור הארץ. לא תובה לשמוע לו, אל תסכים לשמוע לו, ולא תשמע אליו, ולא תחוס עינך עליו, ולא תחמול ולא תחסה עליו. בן שלך, ריבונו של עולם, בן יחיד. 30 שנה טיפולים הבאת הילד. אמר לך, אבא, בוא אני אקח אותך למקום מעניין, תראה איזה דברים יש שם. הכניס אותך לכנסייה. אל תחסה עליו, מהר תגיד לבית דין, הוא חייב מיטה. אתם מכירים אבא שילך להלשין לבית דין על הבן שלו, שהוא לקח אותו לכנסייה? כל אבא יחביא את זה, נכון? מה, הוא רוצה שהבן שלו ימות? הוא אומר, עדיף שיחזור בתשובה, מה יועיל לי שיהרגו אותו? אבל לא, תשמעו מה כתוב כאן. כי הרוג תהרגנו, צריך להרוג את המסית, מי שהסית לעבודה זרה, שומעים? ידך תהיה בו בראשונה. האבא צריך להיות הראשון שזורק עליו את האבן. ואז שער האנשים סוקלים אותו. אנשים אומרים, הקדוש ברוך הוא רחמן, אין אצל הקדוש ברוך הוא רע, הקדוש ברוך הוא לא מעניש, הכל באהבה, ברוגע, בנועם, אין כזה דבר עירה, אין כזה דבר פחד, אין כזה דבר עונש, יא חביבי, יא עיוור, עיניים להם ולא יראו, מה אתה לא קורא, מה אתה לא יודע עברית פשוטה, האבא צריך לקחת סלע בגודל של מלון, להעיף על הבן של הילד שלו, שהכניס אותו למקום של עבודה זרה, לפוצץ לו את הגולגולת. שמעתם או לא? ואחר כך באים כל האחרים מול העיניים שלו והורגים את הבן. מי יכול לעשות כזה דבר? אני שואל אתכם. מי? זה פסוקים, זה חיוב על כל יהודי כזה דבר. אתם מבינים מה זה עבודה זרה עכשיו או לא? מה שקורה עם המיסיונרים הארורים בארץ? בחסות ממשלת ישראל? הוא רב אחד הדליק נרות בקבר דוד עם קומה, נרות חנוכה. אחד רב עם זקן, הכל. רב זה... זה רב עם השם. זה רב, רב עם השם. יש כאלה, הם רבים עם הקדוש ברוך הוא. גם זה נקרא רב. קבר דוד, הנוצרים, לאט לאט. הממשלה נתנה להם רשות. כן. וסקלתו באבנים ומת. למה? כי ביקש להדיחך מעל השם אלוקיך. המוציאך מארץ מצרים, עוד פעם, שימו לב. עוד פעם המוציאך מארץ מצרים, מבית עבדים. וכל ישראל ישמעון ויראון. כולם ירעדו, חביבי, שיראו כזה מוות אכזרי קיבל אחד שהסית לנצרות. אתם יודעים כמה אלפי ישראלים ממוצא ספרדי, עזוב אשכנזי, ממוצא ספרדי, שאבא שלו היה רב, סבא שלו היה רב במרוקו, בתימן, לא יודע איפה, סוריה, מסיתים יהודים ליפול בקת הנוצרית בארץ? שלח לי איזה אחד וקנין הודעה בפייסבוק. אנחנו רוצים להתעמת איתך עימות נצרות נגד יהדות ולצלם את זה ולפרסם את זה ונעשה את זה בהיכל התרבות עם מצלמות וזה. ואני שואל אותו, איך אחד בשם וקנין לא מתבייש להיות נוצרי שהסבא שלו מתהפך בקבר? הוא לא ענה לי יותר, שכח מהעימות. ישראלי, ישראלי מישראל, ישראלי. איך יכול להיות? הלוואי שהיה לי את התשובה לכל השאלות, איך יכול להיות. הם לוקחים אנשים שהם סוציאלית נמוכה, צריכים... וקנין, מיסיונר נוצרי. והשני היה אשכנזי, גם ישראלי. שומעים? לא יוסיפו לעשות כדבר הרע הזה בקרבך. שומעים? מה קורה עכשיו אם עיר שלמה התחילה לעבוד עבודה זרה? קאט! תפסו איזה אליל והתחילו לעבוד אותו.
שרים לו, רוקדים לו, מתפללים אליו, מבקשים שיזווג להם זיווגים. מה אומר השם לעשות? זה נקרא עיר הנידחת, הדיחו אותה לעבודה זרה. תראו מה זה חוסר רחמים שזה מגיע לעבודה זרה, אין רחמים כלל. שלא יבלבלו לכם את המוח. תראו מה כתוב, כי תשמע באחד עריך אשר השם אלוקיך נותן לך לשבת שם לאמור. יצאו אנשים בני בליעל מקרבך. מה זה בליעל? אין להם עול, בלי עול, עול מלכות שמיים, אין להם עול. וידיחו את יושבי רם, שכנעו את כל העיר. יש אנשים, יש להם מוח של דג, בגודל של מסטיק עגול. כל מה שאומרים להם מאמינים, אוכלים. ידיחו עיר שלמה. נלכה ונעבדה אלוהים אחרים אשר לא ידעתם, ודרשת וחקרת ושאלת היטב. והנה אמת נכון הדבר. השם ירחם, זה באמת נכון. עיר שלמה שנהיו עובדי אלילים. נעשתה התועבה הזאת בקרבך. באמת קרה כזאת תועבה בעם ישראל. מה לעשות להם? עקה תעקה את יושבי העיר ההיא לפי חרב. אחרם אותה, אל תשאיר מהם זכר. ואת כל אשר בא ואת בהמתה לפי חרב. שום דבר לא תשאיר, לא יהיה זכר. יהודים, מדובר על עיר של יהודים. היא הריבונו של עולם, יכול להיות שיש שם 50,000 יהודים. אולי הם גם דתיים, רק הם עובדים את הרב שלהם, אני יודע מה. לא חייב להיות אליל. כל סוגי עבודה זרה. תגיד, זה גם עבודה זרה שאומרים המלך המשיח, כאילו מלובר בשכולם, המלך, המלך, זה נורמלי? מה נראה לך? זה אסור דבר כזה. ודאי, המלך המשיח. ודאי שאסור, מה השאלה? זה גם, זה אסור. מה השאלה? המלך המשיח. השם יעזור. אני רק בשביל זה מת שיבוא משיח. מלך זה הקדוש. שיפסיק הוויכוח המטופש הזה כבר. זהו. רק בשביל זה זה שווה. טוב, נתקדם רגע, נסיים. אז הוא אומר ככה, לא ידבק בידך מאומה מן החרם. יאללה, יש שם מטילי זהב, יש שם מיליונים של דולרים, יש שם נברשות, יש שם שטיחים, מכוניות, יש שם סוסים, חמורים, המון, שיש, יש מיליארדים של דולרים. עיר שלמה, השם אומר לך, לא תשאיר זכר, צרוף את הכסף. שרוף את הזהב, שרוף את היעלומים. שמעתם? ריבונו של עולם, אני אקח את הזהב, אני אעשה לך בבית המקדש, אני אעשה, אני תן לי משהו לעשות, נתרום לישיבה, משהו. הורגים את הרשעים, מה נשרוף את הזהב? מכאן ראיה שמקום שעבדו בו עבודה זרה, כל המקום נטמע. הזהב, הקירות, הכל. הכל נטמע, לא תשאיר זכר, הדבר הזה יתערבב במקום אחר, יתמה את כל המקום, וממנו יתמה את כל העולם. לא רוצה זהב, לא חסר לי כסף. אני אשלח לכם כסף טהור, לא צריך כסף של אלה. שומעים? איזה דבר מזעזע. למה? למה? בנים אתם להשם אלוקיכם. לא תתגודדו, אל תעשו אגודות אגודות. תהיו כמו היום, חסיד כזה, חסיד כזה, חסיד כזה, מרוקאים, סורים, עיראקים, פרסים, פולנים. ראיתי יורקים בתפילת עלינו לשבח, עשו ככה. אמרתי לו, מה אתה יורק? מה, אתה חולי נפש? הוא ירק, כאילו, עשה ויורק. זה המנהג שלהם. לא, בעלינו לשבח, שאומרים, הם משתחווים לאבל וריק, ומתפללים אל אל לא יושיע, אז הם יורקים כאילו על האל לא יושיע שלהם, על האלילים שלהם. שומעים, ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. אל תעשו כל מיני קרחות, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. שמעתם? עם קדוש, כי בך בחר להשם להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. מה זה עם סגולה? מאיפה באה המילה סגולה? עם סגול או עם ורוד? מה? יש סגול. כתוב בעוונותינו זה הפך להיות צרה, אז כתוב, האמו אנוכי בצרה, תקי צרה, אל תקי צרה, אלא בצרה. נו, מה אתם אומרים? מה זה עם סגולה? סגולה זה
ישראל התורה והקדוש ברוך הוא. מסוגל, עם מסוגל, יש לו יכולת שאין לאחרים. עם סגולה מלשון מסוגל. מה שאתה יכול לעשות, אף גוי בעולם לא יכול. נאמר כבר על ההבדל בין היהודים לגויים ככה בתורה. אם זה לא היה כתוב בתורה, אין רשות להיות גזען. אסור להיות להבדיל בין בן אדם לבן אדם, מה זה פה? זה כולם יצירי האל, יציר כפיו של השם. אבל דברים שכתובים, לא רק מותר, מצווה לומר מה שהשם כתב. מה כתוב? נסיים בזה. אין גויים כמר מדלי, וכשחק מאזניים נחשבו. מה פירוש המשפט? אומר לעם ישראל, איציק, אבי, מוצי, פוצי, שמע, שמעו טוב. אתם כל הזמן עסוקים בלחקות הגויים. הגוי עשה חורים בג'ינס, גם הוא הולך קורע את הג'ינס. הגוי עשה קעקועים, מיד רצים כל הטיפה 16 לעשות קעקועים. גם אנשים בני 50 רצים לעשות קעקועים. לא מבינים שהם כבר עוד מעט דור שלישי כבר, כן? לא מתבגרים. יש את האנשים האלה בני 50 עומדים בדיסקוטקים על הבמות, קופצים עם ילדות בנות 14. אתה כבר עוד מעט הולך עם מקל. לא רוצה להתבגר. עוד מעט תביא לו בקבוק ומוצץ גם. שומעים? אומר לך, שמעו טוב, אין גויים כמר מדלי. אדם הולך להביא מים מהבאר או מהנהר. הוא מביא מים, שם את זה באמבט, זורק את הדלי. תמיד יש בדלי כמה טיפות שנדבקו בו. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתם בשבילי המים, הם בשבילי הכמה טיפות האלה שזורקים. אתה רוצה להיות הם? וכשחק מאוזניים נחשבו. מה זה? אדם בא לשוק הקרמל, תן לי קילו עגבניות. הוא שם כמה עגבניות, שם משקולת של קילו על הצד השני, מאזן, קילו עגבניות. קח את המשקולת הזאת, תראה בתחתית שלה יש קודקודים. הקודקודים התעגלו עם השנים, פעם הם היו ממש קודקודים, היום הם כבר התעגלו. שים את המשקולת על משקל אלקטרוני מדויק, 998 גרם או 7, זה לא יהיה 1000 גרם. 2-3 גרם הלכו לפח. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתם עם ישראל בשבילי המשקולת, והם הגרם שניים האלה שנזרקו לפח. ואתם רוצים להיות כמותם? לא מזעזע, תגידו לי. מצעד התועבה, מצעד הזה, ו... מה אני אגיד לכם? מה אני אעשה? הלוואי שיכולתי לענות על השאלה הזאת. בעזרת השם, בשבועיים הבאים אני לא אהיה כאן, אני מזכיר לכם, בלי נדר, אולי המשיח כבר יבוא, וכבר נהיה כולנו בארץ, בעזרת השם, ונחזור לשגרה בעוד 3 שבועות בדיוק. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.